אוקיי חברים, אז התחלנו כאן משחק. אוקיי, אני מקווה שאני אנצח איזה מקום ראשון, אני וחבר שלי. הופה, ג'י שוטגן. אני מת על השוטגן הזה, אם גם אתם, אז תגידו בתגובות. כאילו, גם כשאתם רצים, הוא ניתן לכם, למרות שיש לו רק ירייה אחת. לא לברח, מתק. לא, אחי, אני צריך... לקחת לי את זה. מה נשמע, רוצה? יש את השוטגן שלי. בוא נראה מה יצא לנו, כי יש המיניס, תולדה, צ'ק, אני צריך אותך מיניס. אתה מיני. ככה אחי. לקחתי את כל הכסף, נשדוד. אוקיי, לא רגע, אני התכוונתי לעשות את זה. רגע, את זה כאן, וואי. יש רק שתי יריות לשוטגן. אוקיי. בואו ניקח את זה, בואו נשדוד, תביא כסף. אוהבים כסף. הנה מראה, לא מאמין, מה קרה? אני שובר, מגניב. אוקיי, בואו ניקח את זה. במקום, נעשה, לא, אתם יודעים מה, נעזוב את זה. אוקיי, יש פה בוסי. בוסי. לא, הבוס ממש טוב. אבא, יש פה עוד מישהו שזה רק אני? יש עוד מישהו? לא. קיבלתי פשוט מקום... איזה טוב. אוקיי, אז רגע, איזה נשים כאן. זה כאן. לי יריות לשוטגן. אני יכול לשאול אותה איכשהו. לא יכול עכשיו לדבר. היה כאן מיניס, נכון? כן. יש לי מספיק זהב, ואני יכול ללכת לקנות לי איזה... משהו במכונה. אני כל כך רוצה את זה, אוקיי, בוא. יש 705, אחי. לא, אני הולך לחבר שלי. יש לי כזה סבבה. אני כל כך אוהב יריות לשוטגן. פיצה. פה אנשים. לא יצפה למצוא משהו טוב. יאללה. אוקיי. M2? כן, אחי M2. אין לי יריות לשוטגן. מה זה איזה שקר? טמבל לזה, אוקיי. לא. יאללה, רוק אותו. אוקיי, הוא הרג אותו. בוא ניקח את אלה. אינבנטורי.
אם אתם אוהבים את הסרטון הזה, שימו לייק. רוצים לראות עוד סרטונים כאלה כיפים, פורטנייט, ברול סטארס, מה שלא תרצו. אפשר גם רובלוקס, אני יכול להתקין. כאילו, החבר שלי יכול להביא לי את המשתמש שלו. אמר לי שיש לו משתמש טוב. תודה לזהב. טוב, עבור לזה. אוקיי, סבבה, אתה רוצה ללכת על זה? זה בעיה. אוי, זה גבעה. אוקיי, יריות זה טוב. לאן הוא הלך? אוקיי, נראה לי גם אנחנו מנצחים את זה חברים. החבר שלי בורח לי. אל תברח, חבר. שיחה גם שלא רואים את כל המסך, פשוט אני לא יודע איך לעשות את המסך שיהיה בטלפון. אם מישהו כאן יודע שיגיד לי בתגובות. אני לא יודע טוב. מה נשמע? זה היה. אני יודע, זה ריקוד גרוע, אבל יש לי עוד בקולקציה. כאילו... של דום, זה שלו הריקוד של הסקין שלי. אני איך סתם לבזבז דברים, כאילו. חכה לי חברי, חכה. לחצור. כן, נראה לי אנחנו שמים פה מקום ראשון. כי אחי, אני הולך להביות, בוא נראה. איך אגב, קוראים לחבר שלי דוד, קוראים שמואל. אפשר גם להצטרף לחגיגה. חברי, אז... זה כרמיות נהיה. אבא. לא, זה לא טוב.
זה לא טוב, תברח. דוד, תברח, יש לך את הידיים, תברח. יש לו באג, שזה רק אני. תפליפ. זה היה קל. קח את הפיצה, יש לך שם פיצה. אחי, ליטר לי מול העין שלך. טוב, אני מסיים את המקום. כאן אני הולכת. כאן. משתמש בידיים, דוד. דוד גם ממש טוב בבנייה. לא, זה קטלני עכשיו. לא, מוריד אחד? מה? חשבתי 10. וואו, נשארו רק 4 אנשים. כאילו זה סקווד, אנחנו בסקווד. אוקיי, תודה רבה לדוד. ויאללה, אנחנו מנצחים את זה, ננצח, אנחנו מנצחים. אוקיי. מה? איך יהיו 5 אנשים? זה, סרי ספון, נעלבו. אני צריך נשקים, איפה רואים פה נשקים? נשקים, אוקיי, צ'ק. תודה. צ'ק. לא, בכלל זה הנשקים, לא. אני רוצה זה, תביא לי את השוטגן שלי, תביא לי את השוטגן. הופה. יאללה, הלכתי לפרוץ, אחי. אני רואה אותה. אוי, לא. יאללה, סע. לא, אל תרוג אותי. אח. מקום שני, יוהו, איזה באסה. וואו. אוקיי, חברים. יאללה, עוד משחק. טראביס סקוט, אחי. חרדי. טוב. אני אעשה את הסרטון הזה בעוד סרטון. אני אעשה את המשחק הזה בעוד סרטון, אז תצפו עד הסוף, יאללה ביי חברים.